ערב טוב, שבוע טוב לכם, שנה חדשה, 2012. והראש היהודי לא מפסיק לחלום ולהמציא, גם כשמדובר בפריסבי, ספורט כמעט בין 60 שנה. הכירו את הפטריון, הפריסבי הציוני הראשון. יש לו מבנה של צלחת מעופפת עם הכימורים הנכונים, הוא אף נהדר, הוא במשקל הנכון, מעורר המון רגשות פטריוטיים, בגלל זה נורא כיף להתמסר איתו. אני מקווה שאני לא מגלה כאן סוד צבאי, אבל אולי זאת תהיה בעתיד חומת המגן האמיתית.